תלך אחורה, עומר. מה שיגיע. לא, מה שיגיע. הלאה. תן לי ימין. יפה, ראש למעלה. יפה, אחרון. תן לי ימין. יפה. בוא. עומר, תן לי שמאל. טק. טק. ויציאה אליי. פיסוק. יפה. הלאה, פס בשמאל. יפה מאוד. ופיסוק. יפה. יפה. זה לא מדויק, עומר. עוד אחד, עוד אחד. יפה, ראש למעלה, ראש למעלה. עומר. יציאה אליי, פיסוק. תן לי שמאל. שמאל ושמאל, לא תפחד. בוא, פיסוק רחב ברגליים. כן, אבל... יפה מאוד. ידיים קדימה. יפה, תרים את הראש. תן לי פס. יפה, קבל. כן, עוד אחד. אני רוצה תחת פסקיים פה. עוד אחד. יפה. תן לי פס. יפה. וידיים לפני. חילוף.